עמותת מודיעין אזרחי מונה 4 חברות, מוקד, בלדרות, ולל סרוויס וחברת האבטחה. חברת האבטחה זה 95% מהפעילות בפריסה ארצית, 9 סניפים בארץ, מחיפה בצפון ועד אילת בדרום. כל סניף מונה בין 600 ל-3,000 עובדים. מודיעין אזרחי זו חברה גדולה, אבל זה בית. אנחנו מקבלים כל אחד ולכולם יש עבודה, יש אפשרות קידום ולהתפתח. 68% מהמנהלים שלנו התקדמו בתוך הארגון. שלום, אני נועם פרוסטיק, בן 37. בעברי הייתי מאבטח, היום אני מנהל מספר צוותים של מאבטחים לוחמים. האמת, לא משעמם לרגע. אנחנו מחפשים אנשים עם מוטיבציה גבוהה, רצון להתקדם ורצון לעבוד. אם אתם מחפשים מקום טוב להיות בו, אנחנו פה.